Olha aí, foot.
בוקר טוב. בוקר אור. מעניינים. אתה בלובי? וואלה, כן. טוב, תכף אני בג'ורג' פול. מחפש את הבחור שצנח איתי, נותן לו הדשוט עם הקר, ואז אני אתאבד. שמע, איזה עייף אני, יאללה. חשבתי שהשנץ תעיר קפה. אותי. כן, מה, ישנת הופה הופה שנץ? הופה הופה, הנה הוא, הנה הוא, הנה זה אין לו בראש. לא לא לא, יש לו גם קרני דיאט והוא קלט אותי. יואו, איזה פספוס. כמו שהיה לך. יואו, איזה פגיעה בביבי. זה הדשוט. What the fuck? איך הוא הוריד אותי? בחיית אני מת לראות. נראה לי מישהו אחר הוריד אותי. כן, קוסמק. אשר, אשר, לא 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 כמה חזק אתה מרגיש? הרבה, הרבה. הרבה? כן, אני מרגיש אם אני עכשיו עם קר ואני מכוון על מישהו, זה ישר בראש. אז בוא למיליטרי. מה אומר? זורם, אני מחסל. יאללה, אז אני הולך לאדום, אתה רוצה אחת לגם? לבוא איתי? כן, אני אנחת בלמטה שלו ואתה תנחת בלמעלה. אני אשתדל לנחות בלמעלה. בוא לא נפתח ציפיות, חביבי. למרות שזה מקום מסוכן להיות, כי אתה חשוף ליריות. כן ולא, אתה לא... אבל בואו רק נאסוף שם את הדברים ונברח. אני אוהב להישאר שם, כי אם אתה שוכב, אתה עושה את זה חכם, אז לא יורידו אותך. אם אתה נשאר עומד או זה, אז... האמת שאם אתה יורד למטה, יש לך את המחסה כמו שאז אני תפסתי. כן. לא, לא, זה מקום סבבה לגמרי, אני ממש אוהב אותו. אני גם אוהב את הגובה. כן, הבעיה שהמיליטר זה מלא אנשים, אז לא רק אחד מסתכל עליך. לא חושב שיהיה איתנו יותר מדי. אני רואה 1 אצלי, 4 אצלך, 5 אצלך. אנחנו סך הכל איזה 8, משהו כזה. יצא לי לספור 5. לא, אז תסתכל עכשיו מאחוריך, צד ימין למעלה. 1, 2, 3, 5, 6. טוב, יש פה מישהו שנוחת לפניי. הנה, נחתתי ראשון. אז יש מישהו עליי. בוא נשק.
פה נשק, יש אני, פה אני, אני, נשק. אני, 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 תן לי אני. אותו. קח אותו, יאללה. ויש מישהו שעלה למעלה. תוריד את החבר שלו שממש מולך. בוא נעשה את זה ככה, אתה תעלה מצד אחד, אני אעלה מצד שני. איפה הוא? אה, הוא ברח למעלה. אחד למעלה. לא. איך הוא הרג אותי? איך? איך? כמה חיררתי אותו? איך? אין לו חיים בשיט. איפה הוא? הוא בתוך, הוא במדרגות כאילו? כן. צריך לצאת החוצה כאילו. לא, הוא בטח יעלה למעלה, אתה נשאר למעלה. אולי יש. שאמרתי. אה, אתה בדוק, אתה לא כוונת. טוב, אז לא עשינו כלום בזה. איי, איי. ישרוד או לא ישרוד עם הכמות דמג' שעשיתי לו, בטוח אין לו הילינג וכאלה. לידי, לידי, לידי. הסתכלתי בדפקם, זה היה שני אנשים. אחד, זה שהרג אותי זה דווקא הוא בלי ה... בלי הכוונת. הלו? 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 Is it me you're looking for? Hello, is it me you're looking for? Son of a bitch. טוב, לאיפה, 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 לאיפה. הלאה, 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 הלאה. או, אפשר קמסקי, רק קמסקי רחוק. לא, לא תקמסקי. פעם ב-40 משחקים היא לא מאכזבת. אתה הולך ל... צריך ללכת לאותה עיירה, בטח יבואו אנשים. לא, לא נראה לי, אבל יאללה, בוא. יבואו בטוח. יש איתי אחד ויש משמאלי עוד אחד. אחד, שניים, שלושה. אני אומר התחמשות זריזה ו... הולכת לרצוח אותם. עוד מישהו נחת פה. אין לי עוד כדורים.
אני רואה מישהו. איתך? לא. יש איתי מישהו. לא, זה אתה נראה לי. בצד השני, הוא בטור השני. יש לך נשקים יותר טובים מאקדח? לא. נו, בבית שם. ממול. איזה, איפה שאני? לא, לא, ממול ב... הנה. אין מושג על מי אתה יורה. כדור אחד, כדור אחד. אין לי מושג איפה הוא. איפה שאני? רגע, תן לי שני דרוך. חוץ אוכל שם. אתה הרוג אותו, אני צריך את הנשק שלו. מת. אני צריך גם את הכדורים חלק, תשאיר לי חלק מה... לא, תשאיר לי חלק מהתשע! מה? לא משנה, לא משנה, לא משנה, לא משנה, רות, צא. זה היה בנוק, חבר שלו עדיין בחיים. אבל למלא חיים. אין לי בנדג'ס, אין לי כלום. לא, לא, יש לי, אני שם. יש לי extended להביא לך ל-SMG. באת ביתי כך, בוא לפה. כך גם את זה. הופה, הנה. איפה? אתה לא אוהב להגיד מספרים, אה? ב-335 למטה. אין לי מושג איפה, אחי, אני חייב ל... 295. תסתכל לאן שאני מסתכל. יש לו אקדח. חכה, בוא נאגף אותו. לא, תברח, לא. נו, כל טוב, כל טוב. הוא כולה עם אקדח, יש לך רימון? לא. הנה, הוא בצד שלי, הוא בצד לכיווני, הוא בא אליי. תן בו, תן בו, תן בו. לאט לאט, לאט לאט. אפילו כדור כדור, אפילו כדור כדור. טוב, כדור כדור, מה עשית? טוב, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. איזה פספוסים. מה? היה יותר שתשאיר לי את הבנדג'ס. כן. מה זה כזה? בסדר, בסדר, זהו, אני תיקח מה שאתה רוצה, אני שם בנדג'ס עכשיו. קח את הרימון. אני אקח את הרימון. גם את העשן.
להביא את הרכב? תומר, אני אעבור פה בתחנת דלק לראות אם יש פה עוד זה. לא, עזוב, בוא ניסע ישר לסימון. בוא נתפצל. כמה 9 מילימטר יש לך? כן. 18. וואה. יש פה קרחנות. כן, אני מתכנן לדרוס מישהו. מישהו נוסע לידי. הופה, נתקעתי בעץ. אתה שומע את הרכב שלו או שאתה רואה אותו? כן, כן. לא, הוא פה לידי, אני רואה אותו. תחזור? לא, הוא נוסע אחריי. הוא עדיין אחריך? כן. תוביל אותו. כדורים. תוביל אותו אליי. אני אביל אותו. תוביל. תן לו בראש. מה, אין לך UMP? אין לי... זה, נגמרו לי הכדורים. אה, נו, שאלתי אותך כמה 9 מילימטר יש לך. הוא עצר. יש לו SKS. כן, אני שומע. לאן אתה הולך? בבתים. אוקיי. מקווה שלא נמות. יהיה פה 9 מילימטר. רגתי את שד. אם זה צ'אד ההוא, זה יהיה אחד מצחיקים. אם זה צ'אד, צ'אד. Are you צ'אד? אתה עדיין איתו שמה? לא, אני צריכתי, הרגתי אותו. לקחתי לו, אני לוקח לו את הלוט. כמעט רצח אותי, אבל... זהו.
טוב, יש לי כפול 6 להביא לך. כפול 4 להביא לך. טוב, אני מאוזר. שיטות, אה זה מטוס, אני בלי כלום. בוא בוא לפה, יש פה... רגע. זה אתה? אה. בוא, יש פה AKM, כדורים. אמרו איתך כפול 6 וכפול 4. למעלה, למעלה. יש פה 15 כדורים 9 מילימטר. אתה צריך 7 שיהיה 5.56? כן. ויש עליי, אני אביא לך. יש שם גם... כפול 4. יש גם כפול 6 שם. קח את שתיהם. איפה אמרת 9 מילימטר? זה 15 כדורים בביתן הקטן, בחוץ. יש פה עוד. עוד... בוא נעשה דבר כזה. כך, שמתי לך פה גם את שלי. יש פה בנדג'ס. אתה צריך עוד בנדג'ס. אתה עכשיו מתכתבב לי בסמסים. חצוף. אני לא הייתי עונה. היית מקבל מכות. היית מקבל מחוות בעין. חי. יש פה עוד 15 כדורים 9 מילימטר. לקחת את מה שהורדתי לך שם? כן. צ'וק לא מעניין. יש פה עוד 30 כדורים 7.62. מה זה? יש פה קרייט, בוא נלך, בוא קרייט, עלינו. איפה? בוא. וואלה. איך אני מביא את הבאגי. לא, בעצם לך ותבוא לפה. אני מעביר את הבאגי מהגשר. שלא יראו אותה. שאני לא אקח חד. אתה לא תיקח חד. אתה נוהג. כן. מה יש שם? M24 טוב עם לי. יאללה נו, זריז. רגע נו יאללה באתי. יש לי מתנות בשבילך. או יאללה בוא. עכשיו אם אנחנו רואים מישהו בקרייט, יורים בו ביחד. תראה, קח את זה, אתה צריך. או, Thank you, extended יש לי. ואת זה. Thank you very much. אתה צריך בוסטים? כן. קיצור, שמעת? הקשבת? כן. רגע, הורדת שם קסדה לבל 2. כוס עמק. טוב, תחפה עליי. היא חי, היא בסדר, נכון? לא פצועה. נראה לי שכן. שהיא פצועה או שהיא בסדר? לא, שהיא לא פצועה. תחפה עליי. נסרוק את האזור. אתה עם כפול 8? או עם כפול 6? עד לא בא לקרייט, אה? נראה לי שאנחנו פשוט
רחוקים מדי. אתה רוצה לעשות עוד קרייט? בוא נראה לאן היא הולכת. נשמע שהמטוס בכיוון שלנו. הנה, אחת נחתה רחוק, ב-E. נראה לי רק אחת תוריד. טוב, העיגול משתנה, איפה הוא? בוא לפה. בוא. תחליף ל-SMG. אם אתה רואה את הקרייט פה, תגיד לי. כאילו, מקסימום נתקמפר עליו. סבבה. אני מעדיף שנתקמפר על הקרייט מאשר לעשות לוט, כי תכלס אנחנו לא צריכים עוד... פאק אחי, תנמיך את הזאפות שלך. עשתה לי התקף לב. עוד כפול ארבע, לא מעניין. תכבה את הבאגי. מגיע הרכב? המיקום הזה. לא. היה. זה קו. יש פה מלא 762 DP. יש פה עוד כפול 4. מה עם כל הכפול 4 הזה? יש לי פיפי. אני שנייה בה. אתה רואה מישהו? ראיתי ג'יפ מקודם בכיוון 290. מה זה כל העיריות האלה? יש פה עיריות קרובות. בכיוון שראיתי את הג'יפ, כן. בוא נראה מה... אבל הבניין הזה מיקום גרוע, צריך ללכת לבניין השני. אני לא, אני דווקא לא אוהב את הבניין השני. אנחנו בדיוק באמצע עכשיו. אנחנו בדיוק באמצע של העיגול. רגע.
אתה רוצה לשנות מיקום? אתה תעלה הבניין השני? לא, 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 הוא לא טוב. חשוף מדי. כן. הופה, זה היה קרוב. עכשיו אם אתה רואה מישהו, תתן לי שנייה את הניסיון לראות, כאילו גם אם אני יכול לראות אותו, ונראה בו ביחד. עם 124 כן. ב-SKS, יריה יריה, אנחנו גומרים אותו. תכלס. מזל שלא עצרתי שם בבתים האלו. אתה נמצא עכשיו? כן. שם יש לי סיוט משם, אז נתנו לי את ההדשוט. כן, כי עמדת במקום הלא נכון של של המרפסת. אני בודק אם מישהו חוצה את הנהר, את הנחל, נהר, וואטאבר. יריות למעלה הפסיקו. שוכב או בישיבה? כרגע אני שוכב. עכשיו עברתי לישיבה, לקראוץ', כי שמעתי את ה-SKS הזה ממש קרוב. חוזר לשכיבה. 13 ומיקומנו מעולה. מושלם. רק לכוון טוב. סיירות. אוקיי, יש מישהו ב-245 שיורה לכיוון 215 למטה. אני רואה, וואי, אני יכול לתת בו. ב-245? לא, לא, לא משנה, זה לא. או ב-215. לא, לא זה ולא זה. ב-215 אני יכול לתת. יש לי ראייה נקייה לכיוונו. 215. זה שיורה עכשיו. אוקיי, אוקיי. בוא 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 לפה, בוא לפה, בוא לפה, מהר. מהר. 290, אתה רואה את העץ? 290, 290. שני אנשים. כן. יאללה, יאללה. על זה ש... זה שמאחורה יותר. על השמאלי, פגעתי, פגעתי. טוב. פנוק. זהו, תתכופף, תתכופף, שלא ידעו מאיפה אתה. אני רוצה להוציא אותו. לא, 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 חבר שלו, חבר שלו. הנה, אני מוציא לך אותו. כי אחי, אתה בלי משתיק, כולם עכשיו יודעים איפה אנחנו. קטנה. לא בקצת. אבל עכשיו הוא יעשה לו רז, פספסנו את זה. הוא לא יעשה לו רז. הופה, יש פה שם לוט, ראית? ראיתי. יש פה קרחנה. כולם סנייפרים פה. הנה ראיתי בן אדם ב-295. אתה רואה אותו? כן. בוא ביחד. 3, 2, 1. סימה שלו. זהר, זהר. פגעתי פעם אחת. וואו, הוא עשה לו רז שם. מאחורה. מאחורה יורים עליי. הייתי רוץ רוץ לפה. למה דט גורה? אתה סגרת את הדט? לא. מה לא, חרטטן? לא יודע, לא זוכר.
איפה הם? הם בכחול, היתרון שלנו. סגרת את הדלת הלא נכונה, אתה מודע לזה, נכון? איפה הם? אוקיי, אני רואה אותם, ממש פה. רגע, רגע, לא! פאק! שניים, שלוש. יורים עליי מכיוון אחר, מאחורה. תיזהר, תיזהר. נוק. בא אליך, יש מישהו מתחתנו. על מי אתה יורה? הופה, מתו. על... טוב, הם מתו. היה ב-250. איפה השתיים המעצבנים? פה למטה? אחד מת. אוקיי. השני מתחתנו. סבבה. אנחנו 2 על 3, אחד פה בדד ויש עוד זוג אז. כן. שים בוסטים אם אתה צריך. לי עוד, אבל אני במקום מושלם פה האמת. אנחנו עושים מכל הכיוונים, כאילו רק אם אני מתרומם יכולים לראות אותי. רגע, רגע, בוא נהיה בשקט. שיט, אבל העיגול עלינו. אני נראה לי בתוך העיגול. רגע, רגע, אני מנסה לשמוע אם ההוא למטה זז. כן, אנחנו בתוך העיגול. גם בפינה. רואה עוד אנשים? העיגול מבלבל לי את העיניים. מזל שעשיתי זה על הגדרות הכי נמוך. הנה כן, ראיתי מישהו, אבל הרגו אותו. 190. ראי גם החבר שלו שם. אוקיי, אני רואה אותו. 230 ו-230. עכשיו מאחורי העצים. אל תזוז. הנה אני רואה. אני לא... יש אחד מתחתנו. שתיים שם. הנה, זהו, אז אין עוד אנשים. זה שתי אלה שממול. פגעתי. זה רק אחד ממול, אחד מתחתנו היה. אנחנו שניים... לא, לא, שתיים ממול, שתיים ממול, שתיים ממול. אני ראיתי בוודאות שתיים ממול. אז אוקיי, זה רק שתי אלו. לא. עשיתי לו נוק, אחד בנוק. ראיתי את השני. לא. לא, כמעט נתתי בו. הוא בא, הוא איפה שאתה רץ, כן, הוא למטה, הנה, אתה תראה אותו עוד שנייה. טוב אתה. טוב אתה. תראה כמה חיים נשאר לי, אחי. ראיתי. יצאתי גרוע עכשיו, פספסתי אותו. לא נורא, לא נורא, סוף סוף. סוף סוף. אוי. רגע, בוא נראה מה מצבי. מה? אתה בודק... צריך רגע ללכת להכין משהו קטן לאכול לבחורה וחוזר. סבבה אחי. יאללה, ביי בינתיים. ביי בינתיים.
Could you fucking stop, please? Fucking annoying. Fella. Oi. Mustachio. Good luck, guys. Hello. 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 Good luck, I'm gonna win. I'm gonna Jimmy, win. Jimmy. Hi, I...
Rivadin. Zero. Buggy. Thank you.
איי, איי. Fuck you. Mana.